סושי בטמפורה עם נתחי סלמון וירקות, סושי מאוד טעים וקל הכנה. יש לנו כרגע גם כאן במחבת מתגנים להם גם סושי בטמפורה מאוד טעימים. נסו ותהנו. אני מכינה את האורז לסושי, יש לי פה אורז שהוא עגול. לשלוש סושי צריך ככוס ושליש של אורז, אבל אני מכפילה כי זה כאילו זה כמות מאוד קטנה, שלוש יחידות עד שמכינים, אז פשוט בכוס בינלאומית אני מכפילה את זה בשלוש. אז אני שמה כוס ושליש כפול שלוש, אז יוצא כוס ושליש בערך. כוס ושליש. כוס ושליש. זה בעצם יוצא כארבע כוסות כאלה בינלאומיות. עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט שוטפת את האורז, אני אראה לכם, אני שוטפת אותו עד שהוא נהיה ככה צלול בלי צבע של מים עכורים. אז זה צריך כמה פעמים לשטוף ולשפוך את המים. אני עוד מעט אראה לכם את הצבע ההתחלתי ואחר כך את הסוף. אני מיליתי מים בתוך האורז, והמים שמתקבלים זה מים מאוד עכורים כמו שאתם רואים. אז ככה, עכשיו אני שופכת את המים, עוד פעם ממלא מים, עוד פעם שופכת, עד שהמים נהיים צלולים. אז בשביל לקצר את הצילום, אז אני אראה לכם בסוף איך המים אמורים להיות. עכשיו ניתן לראות שהמים הרבה יותר צלולים, זה משהו כמו 8, 9, 10 פעמים שאני מיליתי מים ושפכתי. אז גם את המים האחרונים אני שופכת. עכשיו בגלל שאני הכפלתי את הכמויות בשלוש, אז אני גם צריכה להכפיל את כמות המים שאני מוסיפה בשלוש. עכשיו אני מוסיפה את המים, אז ככה, הכפלנו פי שלוש, אז לכל כוס ושליש של אורז אני צריכה כוס ושלושת רבעי מים. אז כלומר, אם הכפלנו פי שלוש, אז אני צריכה חמש ורבע כוסות של מים. אני ארשום לכם את המתכון למטה לאחד או לכמות יותר גדולה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ועוד רבע. חמש ורבע כוסות. עכשיו, מה שאני עושה, אני משרה את האורז כך במשך חצי שעה, הוא יעמוד ככה לשיש עד שאני מבשלת אותו. לאחר חצי שעה שהאורז שלי נח, אני מניחה אותו על הגז ואני מביאה את הסיר לידי רתיחה. אחרי שזה ירתח, אני אראה לכם איך להמשיך. האורז שלי הגיע לרתיחה, הנמכתי את האש לאש קטנה, אני מכסה עם מכסה ואני נותנת לזה בישול של רבע שעה על אש נמוכה, עם סיר מכוסה, זה חשוב.
לאחר כרבע שעה האורז שלי מבושל. הוא היה על אש קטנה, קיביתי את האש. עכשיו אני נותנת ככה עם המכסה, בסיר מכוסה ככה, עוד רבע שעה מנוחה, בלי בישול. עוד רבע שעה אני פשוט לוקחת על השעון, ואחר כך אני אתחיל לעבוד איתו. עכשיו אני אכין את החומץ אורז שהוא יבוא על האורז והוא יתערבב איתו, וככה אנחנו נקרר אותו ביחד עם האורז. אז ככה, למנה אחת צריך שתי כפות של סוכר, למנה אחת. אבל אנחנו מכפילים, למנה אחת גם רבע כפית של מלח, וחומץ אורז צריך משהו כמו 4 כפות. עכשיו, מכיוון שאני הכפלתי את הכמויות פי 3, אז ככה, חומץ אורז אני צריכה 12 כפות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 כפות של חומץ אורז. אני צריכה 3/4 כפית של מלח, 3/4 כפית של מלח, וסוכר אני צריכה 6 כפות. סוכר 6 כפות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. עכשיו מה שאני עושה, את כל זה אני שמה על הגז. אני מבשלת עד אשר הסוכר נמס. זה כמה דקות, ממש לא הרבה. אז ככה, הגז שלי כאן דולק. אני מבשלת. כשהסוכר נמס זה מוכן. אז ככה, סירופ של החומץ כבר מוכן, האורז שלי גם כבר עברה רבע שעה, אני פשוט לוקחת קערה יותר גדולה. האורז יוצא דביק, לא תחשבו שזה אורז אחד אחד, זה אורז שחייב להיות דביק, אחרת הוא לא ידבק לכם לתוך הסושי. זה האורז שלי. עכשיו מה שאני עושה, הסירופ שלי כבר ככה הסוכר נמס לו, אז אני פשוט ככה שופכת את הסירופ מעל ומערבבת, אבל לא בפרעות, זה לא עיסת חומוס, זה פשוט בקלילות, שזה לא לעשות מזה קווצ'ה. עכשיו זה האורז, הוא מורבב. מה שאני עושה, אני חייבת כעת לקרר אותו. לקרר בחוץ עד שהאורז מקורר לגמרי, אחרת הוא ירטיב לכם את העלה של הצענורי. אז ככה, מדי פעם, פשוט כל איזה 15 דקות, פשוט להפוך כדי שהאורז יתקרר לכם יותר מהיר. האורז הזה מספיק למשהו כמו 6-8 מילוי של הצעות של סושי, יחידות סושי גדולות יחסית, 8 מנות כל אחת. אז ככה, מי שרוצה
פחות, אז או שיעשה חצי או שיחלק את המנה לשליש. אז זהו, אז זה האורז שלנו, בינתיים אני מקררת אותו ואחר כך אני אתחיל לעבוד איתו. לבלילת טמפורה, זאת הבלילה שאני אטבול את הסושי לפני הטיגון. אז ככה, יש לי כאן טמפורה שקניתי, זה אבקה כזאת, אז אני פשוט שמה, יש הוראות על האריזה, אבל אני לא רוצה להשתמש בכל הכמות של הטמפורה כי אין לי צורך, אז שמתי משהו כמו כוס וחצי של אבקה טמפורה, ואני שמה מים. זה צריכה להיות אבקה די בלילה, פיסה די בלילה, זה יותר מדי סמיך. אני מוסיפה עוד חצי כוס, בוא נראה. אני טיפה אוסיף עוד מים, אני לא רוצה את זה כזה בסמיכות, טיפה יותר דליל. זהו, האבקה שלי עיסה דלילה כמו שאני רוצה. את השקית של הטמפורה ניתן לקנות בכל סופר גדול, אין בעיה. אז אנחנו מיד נטגן את המלית. אני מחממת מחבת, שמן קנולה. אני שמה בנדיבות כי אני רוצה לטגן את הסושי. אחר כך אני אטבול את הסושי גם בטמפורה ואני אטגן אותו, אז צריך שמן קצת יותר עמוק, משהו כזה. אז מה שאני עושה עכשיו, אני מחכה שהשמן יתחמם לי טוב ואני אטבול דגים. הכנתי דגים של פילה סלמון, אני הכנתי קצת משהו כמו סנטימטר, סנטימטר וחצי, חתכתי לרצועות, אותו אני אטבול בטמפורה ואני אטגן. זה יהיה מלית של הסושי בטמפורה. לאחר מכן את הסושי אני ממלא גם בירקות, גם בסלמון שהוא בטמפורה, אני אגלגל אותו כמובן כמו סושי רגיל, ואז אני אטבול אותו בטמפורה שוב ואני אטגן אותו בשמן, ואז יהיה לנו סושי מאוד טעים בסגנון של טמפורה, בסגנון שונה, אבל הוא יהיה ממש טוב, ואתם תראו את תהליך ההסרטה. אז כרגע השמן שלי, אני מחכה שהוא יתחמם. השמן שלי חם, אני לוקחת את הטמפורה ואת נתחי הדג, אני טובלת את נתח הדג ככה בטמפורה וישירות לתוך השמן החם. יש כאלה שמצפים את הדג תחילה עם קמח כדי שהטמפורה תתאפס על הדג, אבל לפי דעתי אין צורך, זה בסדר ככה. זהו, נותנים כמה דקות עד אשר הטמפורה זהובה, הדג זהוב, הציפוי יפה, וזה יהיה מוכן צ'יק צ'אק, זה לא הרבה טיפול. מיד עוד מעט אני אהפוך אותם. הסלמון בטמפורה, הפכתי אותו לצד השני, אני מיד כבר יוכל להוציא אותם לצלחת,
עד שאני מלא את הסושי שלנו. על נתחי הסלמון מפזרים קצת מלח, שיהיה טעם טוב ולא תפל. אפשר לפני הטיגון גם, לפני ששמים את הבלילה, לפני שטובלים את בתמפורה, אבל גם אפשר בצורה הזו. וזהו, הדגים שלנו מיד יורדים לצלחת, הם מוכנים. עכשיו מה שאני עושה, אני מכינה לי גזרים, 2-3 גזרים ככה גדולים. אני מכינה גם מלפפונים ארוכים. מוציאה את העוקץ בזהירות. אני רוצה ליצור מין מקלות כאלה. נחתוך לחצי בזהירות, ואני יוצרת מקלות ככה קטנות. זה יהיה המילית של הסושי. אפשר גם לשים אבוקדו, אפשר לשים אספרגוס, ואם יש עוד איזה משהו שאתם אוהבים אתם יכולים לשים, אפשר בכל מיני טעמים. אז זה ככה אני חותכת את הגזר בצורה הזו. עכשיו למלפפון, כמובן מוציאים את העוקץ, מלפפון להוציא. עכשיו את הגרנים האלה אין לי צורך ולכן אני עוד מעט יוציא אותם. אז גם את המלפפון לפרוס עם הקליפה לכאלה מקלות. אין צורך ב... כמו שאמרתי, זה ירטיב לכם את הסושי, אז להוציא את הגרנים. גם 2-3 מלפפונים ירוקים. זה נותן צבע יפה וטעם טוב. אז כמובן להוציא את הגרנים. זהו, ככה אנחנו מכינים גם את המלפפון וגם את הגזר. עכשיו אני מכינה את הסושי. אז ככה, לוקחת מחצלת, חייבים מחצלת. יש לי כאן דף של סושי, יש פה משהו כמו 10 דפים. יש צד שהוא מת ויש צד שהוא מבריק. אני שמה את הסושי המבריק כלפי המחצלת. אלה התות נורי. יש לי את האורז שהכנתי, אני מרטיבה את הידיים קצת בצילוחית עם מים, ואני לוקחת מהאורז ומניחה בצורה הזו. מיד אני אראה לכם. נעזרים עם קערה עם מים ומתחילים ככה לפזר את כל הסושי בצורה אחידה על הדף. אם נדבק לכם שוב פעם לטבול במים. בצורה הזו. עכשיו זה סושי הפוך, זה בטמפורה. אז מה שאני עושה, לוקחת נייר אפייה, מניחה על, ואני בעצם הופכת את הסושי ככה שהאורז יהיה כלפי מטה בצורה הזו. אז ככה יש לי את האורז למטה על הנייר, וככה האורז לא ידבק לי למחצלת. עכשיו אנחנו הכנו קודם את הדגים המטוגנים. אני מניחה דג. הכנו גם מלפפונים חתוכים וגזר חתוך. אני מוסיפה גזר ומלפפון בצורה הזו. מי שרוצה יכול גם ירקות אחרים, אבוקדו, מה שבא לכם. עכשיו למלאכת הגלגול. אני תופסת את המחצלת,
אני לוחצת כאן פנימה, כאן, בפנים, ואני מתחילה לגלגל בידוק. לא לגלגל את נייר האפייה, אין לנו צורך בנייר האפייה בתוך הסושי. אני מהדקת וממשיכה תוך כדי זה שאני מסיעה את המחצלת. קיבלנו סושי מהודק ויפה, אני יכולה לעזור לו עוד להדק אותו בצורה הזו. יש לנו סושי מהודק ויפה. עכשיו מה שאני עושה זה כמובן אני טובלת בטמפורה. אז כך, יש לי כאן פירורי פנקו, פירורי לחם מעודבים, נקראים פנקו, אפשר להשיג אותם גם תוצרת הארץ. אני מפזרת על מגש או על צלחת הגשה. קודם הכנו את הטמפורה. מה שאני עושה כעת, לוקחת את הסושי שלנו, טובלת בתוך הטמפורה, מסובבת שכל הסושי יצופה לנו. הסושי מצופה ככה יפה, אני מעבירה אותם לפירורי הלחם ואני מגלגלת את הסושי בפירורי הלחם, מצפה מסביב יפה. מכינים את השמן, כמו שאמרנו, שמן קצת חצי מחבת, ואנחנו מתגנים. תזיזו את המצלמה לכיוון הכיוון, תעלו את ה... אז כמובן יש לנו כאן את הסושי, אחד כבר טיגנתי מראש. אני לוקחת את הסושי שהכנתי ומניחה אותו בזהירות במחבת. מי שרוצה עם שמן עמוק גם ניתן, שמן שיש בו רשת צליעה שאפשר להוציא בלי להיחבות. זה הסושי שכבר מטוגן, ככה עוד צד אחד נשאר לו להתאגן. זהוב ויפה אני רוצה, אני רוצה צבע שיהיה מאוד טעים, הסושי הזה גם הוא מאוד טעים. זהו, ככה אני מתגנת והופכת עד שכל הסושי מקבל גוון זהוב ויפה. אז זה הסושי שבטמפורה שלנו. ההכנה היא די ארוכה כמו שאתם רואים, בשלבים, אבל אם תשימו לב זה די קל להכין את זה. זה שלבים, אבל אפשר לנוח בין לבין, לחכות שיתקרר, להכין את כל המצרכים מראש ופשוט לגלגל לפני האכילה ולתגן. סושי בטמפורה עם נתחי סלמון וירקות, סושי מאוד טעים וקל הכנה. יש לנו כרגע גם כאן במחבת, מתגנים להם גם סושי בטמפורה, מאוד טעימים. נסו ותהנו.